בוקר טוב לכם, שושי ומוטי חבר. בוקר טוב. אז אנחנו שוב נמצאים בסלון ביתכם, ואנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו על זוגיות, ואתם שניכם מטפלים, מוסמכים, מאסטרים ב-NLP, ומטפלים זוגיים, ואתם מנחי קבוצות, ואתם נותנים ייעוצים פרטיים אצלכם בקליניקה. ומעבר לכל הדברים המקצועיים האלה, אתם גם זוג בחיים של 30 שנה, שזה מעורר התפעלות. ויש לכם 3 ילדים, אז אני חושבת שיש לכם הרבה מאוד מה לתרום לנו ולמקצע אותנו בעניין של זוגיות. אז בואו נתחיל. אני רוצה לפתוח עם ציטוט, ואנחנו ניקח את זה משם. והשיר הולך כך: כשישבתי מולך מבלי לדבר, כי הכל כבר נאמר, ויכולתי לחוש שקשה לי מאוד, ויכולת לראות שמר. אז עברת פתאום לכיוון המטבח וחזרת אחרי דקה, ובדרך לא שמת את ידך על כתפי לנגיעה אחת רכה. אז הם לא אוהבים יותר אחד את השני? מה קורה פה? ממש לא בהכרח. אפשר לשים לב במהלך השיר שבאות לידי ביטוי 3 תחושות. תחושה אחת שהיא, הוא אומר, הוא מדבר על הדיבור, הוא מדבר, זאת אומרת, דיבור מול שקט, הוא מדבר על התחושות והוא מדבר על ראיתי. בעצם אם אנחנו מסתכלים על החיים שלנו, אז אנחנו רואים שאנחנו, כל אחד מאיתנו, חווה את החיים באופן שהוא שונה מהאחר. לצורך העניין, יש אנשים שהם הרבה יותר ויזואליים, כלומר, החוויה שלהם את החיים היא באמצעות הראייה. יש אנשים שהם יותר שמיעתיים, ויש אנשים שהם הרבה יותר תחושתיים. מעטים חווים את החיים רק על פי טעם או אורח. ולכן 3 החושים המרכזיים באים פה לידי ביטוי. גם השיח קיים או שאיננו קיים, גם התחושות וגם הדיבור עצמו. כלומר, יש שם עדיין הרבה מאוד מה לומר, רק שהוא איננו נאמר במילים. אני רוצה להוסיף, בשיר הוא מבקש נגיעה אחת רכה. מסתבר שהבחור תחושתי, והוא מבקש נגיעה למקום של אמפתיה, סוג של אהבה שהיא תיתן לו. זה הצורך שלו, זה מה שהוא מבקש בעצם. אז לכן מאוד מעניין אותי לשמוע ככה את המשך השיר, אם יש שם עוד איזה בקשות. בהמשך השיר לא קרה הרבה, כי אני חושבת שיכול להיות, כמו שאתה אמרת, שזה לא שהם לא אוהבים אחד את השני, אלא הם לא מבינים את הסימנים, אז אולי תנו לנו את הסימנים השונים של אהבה, כדי שנוכל להראות יותר אהבה בזוגיות שלנו. אנחנו נשחקים, אנחנו עסוקים בכל כך הרבה דברים, בילדים, בקריירה, שיכול להיות שהגיע הזמן לשים את הדגש, איך נותנים ביטויים לאהבה. בהחלט. כן. כשזוג חי יחדיו מעט שנים, הרבה שנים, זה פחות חשוב כרגע, הם צריכים ללמוד אחד מול השני, שכל אחד מהם חווה באופן שהוא שונה את החיים. כמו שאמרתי, כאלה מאיתנו שהם יותר ויזואליים, ולכן הם יחמיאו למראה של האישה שלהם או של הגבר שלה, וכאלה שהם הרבה יותר תחושתיים יחפצו יותר במגע. לכן יש איש אדיר בשם ג'ף קמבל שכתב ספר, והספר הזה אומץ על ידינו גם במובן ה-NLPיסטי שלנו וגם כיועצי זוגיות ונישואין. הספר נקרא 5 שפות לאהבה. אני מסתכלת על איך שהם יושבים, ואת מחזיקה לו את היד, ואתה מחזיק לה את הירך, אז זה דוגמה, למשל, למה? דוגמה למה זה שושי? קודם כל, שנינו תחושתיים. המגע שלנו מסמן ככה
חיים ועוצמה ואת הכיף ביחד ואת הביטחון אחד של השני, ולהבין שהמטרות שלנו הן זהות. ומזל ששנינו תחושתיים, כי זו האהבה שאנחנו מקבלים אחד כלפי השני. אז זה ה... אפילו לא הרגשתי ששמתי לך. הנה, זה כל כך טבעי. כל כך טבעי לכם. זו הדרך, כן. כן. זאת אומרת שכששושי שמה עליך את היד, אתה אומר לעצמך, הנה, היא אוהבת אותי. זה מה שעובר לך בראש. כן. במובן הזה יכול מאוד להיות שאני עשוי להיות אפילו ויזואלי. אוקיי. אני מגדיל קצת, מרחיב קצת את היריעה. פותח לנו את האופקים. ייתכן מאוד שאני בכלל ויזואלי, אוקיי? ברגע שאני רואה שהיד שלה מונחת על היד שלי, אז אני מבין שאם אני יודע שאשתי היא כן אסתטית, היא תחושתית, אז אני אומר, אוקיי, זו הדרך שלה לספר לי שהנה קיים בינינו איזשהו מגע מסוים. אפשר ללמוד, א', מה החוש המוביל אצל כל אחד מאיתנו, ובהתאם לזה להתחיל להסתנחרן בזוגיות שלנו. אנחנו רוצים לזהות גם כן לא רק את שפת האהבה, אלא איזה חוש חווה מי שעכשיו פגשנו אותו. כן. אז כשאנחנו שומעים מישהו שמדבר ראיתי הרבה מאוד, או נראה לי, כלומר, אם ניקח לצורך העניין דוגמה, ששושי ואני הלכנו לאיזושהי הופעה, ואת תשאלי אותנו, נו, איך הייתה החוויה? ייתכן שאני אדבר על המראות שראיתי, ואז תוכלי להסיק מתוך זה שאני ראייתי, ויזואלי. ושושי, ייתכן מאוד שתספר על התחושות שהיו לה, ואז תוכלי להבין שהיא תחושתית. אחר בקהל יספר על איזה מוזיקה טובה הייתה, או שמה המוזיקה הייתה צורמת לו, ואז נוכל להבין שהוא שמיעתי. ויש גם את אלה שיגידו שזה השאיר להם טעם טוב. כן. אוקיי, והוא החוש החזק אצלו יהיה טעם. אבל זה באחוזים קטנים. אחוזים מינורים לחלוטין, כן. אז איך אני מזהה אצל בעלי את השפה הזאת? הזכרתם שיש כמה שפות. חמש שפות. קודם כל, איך אני מזהה את זה אצלו? אני בוחנת... איזה שפה הוא מדבר? יכול להיות שהוא לא אומר לי שהוא אוהב אותי, כי זו לא השפה שהוא מדבר, אבל יכול להיות שהוא כן יקנה לי מתנה. או יכול להיות שהוא ייתן לי שירות. לא צריכה את המתנה שלך, אני צריכה שתגיד לי שאתה אוהב אותי. אני צריכה שתגיד לי שאתה אוהב אותי. לכן, עצם זה שיש מודעות לזה שיש חמש שפות לאהבה, ולהגיד, זו גם שפה שאני למשל מדברת אותה, אז אפשר שתעשה לי מחווה. ותדבר אליי בשפה שאני מדברת אותה. זאת אומרת, את צריכה לומר לו, את צריכה לומר... צריכה לומר לו, לא בטוח שאני ידע, לא בטוח שהוא ידע לתת את מה שאני מבקשת, אבל אני יוכל להבין באיזה שפה הוא מדבר. זה שהוא לא אומר לי שהוא אוהב אותי, זה לא אומר שהוא לא אוהב אותי. יכול להיות שהוא נותן לי שפה שירותית. שמה זה? רגע, מה זה שפה שירותית? שפה שירותית זה נוח לך? את רוצה תה? להביא לך קרית? אולי תשכבי קצת? בואי, אני אעשה לך את הרגליים. וואי, הבעל שלי מביא לי כל בוקר למיטה כוס תה. מהמם. זו שפתו. זו שפה שירותית. ואני חושבת לעצמי, אני לא תמיד צריכה את הכוס תה הזה. שיגיד לי שהוא אוהב אותי. אז אם אנחנו לוקחים את חמשת השפות, ואנחנו מסדרים אותם. Okay. לאו דווקא בסדר הכרונולוגי. Okay. אז יש בתוך השפות האלה את שפת המילים שכולנו מכירים אותם. כלומר, שאנחנו אומרים את האהבה שלנו, אנחנו מדברים את האהבה שלנו. כלומר, אני אוהב אותך, התגעגעתי אליך, איזה כיף לי לראות אותך. בעצם אנחנו מביעים את זה במילים. הרבה מאוד פעמים, אם שני בני הזוג הם מדברים באותה שפה, הסנכרון ביניהם יהיה גבוה וטוב. יש שפה שנייה. Okay. שפה השנייה היא זמן איכות, שאחד מבני הזוג מאוד מעוניין שיהיה זמן איכות משותף להם. איך זה יכול לבוא לידי ביטוי?
בוא שב איתי, תראה את הסדרה. את שומעת, הזמנתי לנו כרטיסים להצגה. בוא נצעד ביחד, בוא נצא לטיול ביחד. זה בעצם זמן איכות ששני בני הזוג רוצים אותם. לפעמים כשרק אחד מהם רוצה אותם, אז אנחנו צריכים לזהות מול בני הזוג שלנו מי מהם רוצה מה. שפה השלישית, דיברה עליה שושי, היא השפה השירותית. אוקיי? השפה הרביעית שניתן לחשוב עליה, לספר עליה, היא המגע. שתפי אותנו, איך זה בא לידי ביטוי במגע? ליטופים, חיבוקים, נשיקות, כל הדברים האלה. אבל אם אני צריכה את המגע, ובגלל שאני כזאת, אז אני נוגעת בו. אבל לא, זה לא עושה את אותו דבר שזה עושה לי. אולי הוא לא מבין שזה שאני נוגעת בו, אני בעצם אומרת לו, אני אוהבת אותך. אז יש לי בעיה, יש פה איזשהו קונפליקט. עכשיו, מאחר ומדובר בחמש שפות שהן מסובכות מאוד, דרך אגב, אני קודם כל אקדים ואומר, מהי השפה החמישית? היא שפת המתנות. כלומר, אדם שאישה, בן זוג, זה יכול להיות גם קשר בין אחים, אחיות, זוג חברות, שאחת מהן יודעת להעניק מתנות. זאת אומרת, היא עברה, היא רכשה לעצמה חולצה, היא תקנה גם לחברתה חולצה. גבר שנכנס לאיזשהו מקום מסוים ופתאום עלה לו בראש ואומר, וואו, הטבעת הזאת תראה נהדר על בת הזוג שלי. אז זה העניין של מתנות. כלומר, אלה הן חמשת השפות, ואיתם אנחנו יכולים להתחיל לזהות התנהלות והתנהגות. אוקיי, אתה יכול רק לחזור לי על החמש? כן. אז יש לנו את המילים, יש לנו את המגע, יש לנו את זמן האיכות, יש לנו את השירות, ויש לנו את המתנות. אלה הן חמשת השפות. אוקיי. חשוב לציין, יש אנשים שבקיאים ביותר משפה אחת, שיש להם גם וגם לראיה, רעייתי, שושי חבר, מדברת ביותר משפה אחת של אהבה. כן, באיזה שפות את מדברת? לא, לא, רגע, זהו. תגיד לה אתה, מה אתה מזה אצלה, באיזה שפה היא מדברת? אז א', יש בך את המגע מן הסתם. יש בך את המילים, ויש בך גם כן את המתנות. אוקיי. אז אני יכולה להגיד שאני מזהה אצלי גם שירותיות. מה זה את מזהה אצלך? שמוטי לא שם לב לזה? את מזהה אצלך? אולי, כן. רגע, אז לפני שאת אומרת מה עוד את חושבת, מה אתה חושב השפה, זאת אומרת, מה את חושבת על השפה שלו? מה השפה אצלו? השפה שהוא מדבר היא שפת מגע. כן. היא זמן איכות. היא דיבור. כן. מילים. מילים. שלוש מתוך חמש, זה יפה מאוד, נשמע לי. כן, כן. כן. באשר לגברים שנמצאים בתמונה הזאת ועכשיו חושבים, אז להתחיל לדבר בשפה חדשה זה מאוד קל. מספיק שאתה יודע שישנן חמש שפות שאתה בקיא באחת או בשתיים מהן, להוסיף את השפה השלישית, זה לא צריך להיות קשה. אבל זה לא ב-DNA שלי השפה השלישית. זהו, חשוב שזה יהיה אותנטי. אם זה לא אותנטי, אין מה. אז איך אני מתאמצת בלרכוש עוד שפה? חזרתיות היא עם כל המיומנויות בעצם, וככל שאתה מתאמן על זה יותר, ככה אתה מצליח לעשות את זה בצורה שאולי גם תשתלם לך. You fake it until you make it. אמת, אמת. משפט נהדר במקרה הזה. הוא לא נהדר תמיד, במקרה הזה הוא נהדר. Fake it till you make it. ברגע שאתה מודע לזה שאתה אוהב מישהי, והיא לא מרגישה את זה, אבל אתה כן רוצה להביע את אהבתך אליה, אתה מבין עד כמה זה קרושל, עד כמה זה מחויב המציאות, שהיא תתחיל ללמוד שאתה גם מאזין לה לצורך העניין, או שאתה גם שירותי עבורה וכו'. אז בעצם, אז תנו לי את הטיפים, מה אני צריכה לעשות כדי להראות יותר אהבה לבן הזוג שלי כמו שמתאים לו. אז מה הטיפ, איך אני מזהה אצלו, ואני אומרת, זאת השפה שלו, עכשיו אני יודעת מה לעשות. לזהות איך הוא מדבר אלייך, באיזה שפה, לזהות את השפה שהוא מדבר אלייך.
אוקיי, זאת אומרת... איזה שפה שמת לב שהוא מדבר אלייך? את אמרת, הוא לא אומר לי שהוא אוהב אותי. אז כנראה שהשפה שלו היא לא השפה של הדיבור. נכון? יכול להיות. שהשפה שלו היא... היא לא של דיבור. כן. אוקיי, אז מה כן? ואני אמשיך לומר לו, כי זה שפה שלי, זה שפה שלי, אז אני כן אמשיך לומר לו. ואת דואגת להגיד אני אוהבת אותך? כן, כי לי זה בא באופן טבעי. אוקיי, אז קודם כל, לחדש לו שיש חמש שפות לאהבה. אוקיי. זה גם רעיון. את ידעת שיש חמש שפות לאהבה, באיזה שפת אהבה אתה מדבר? כבר אתם יוצרים שיח, שיח מקדים. כן, זה נשמע כבר טיפ מצוין לדבר על זה. ידעת שאתה מדבר שפת אהבה מסוימת? אתה יודע איזה שפה אתה מדבר? זה כבר רעיון. ואז כל אחד באמת מגלה את השפה שהוא מדבר. אוקיי, אז אמרנו, אני שמה לב, הוא אומר לי או לא, שהוא לא אומר לי. לא, את גילית משהו, את גילית איזה שפה הוא מדבר. הוא מדבר שירותיות. הוא מביא לך כוס למיטה. זאת אומרת, אני מסתכלת על המעשים שלו, ואני אומרת, אוקיי, הוא הרבה דואג, איך אמרתי קודם, לנוחיות שלי, לדברים שאני צריכה, אז זאת כנראה השפה שלו. זאת אומרת שאם גם אני אתחיל להתאמץ יותר ולעשות בשבילו דברים, הוא יבין יותר את הסימנים שאני אוהבת אותו. כן, יכול להיות שזה שאת אומרת שאת אוהבת אותו, זה לא מספיק לו. יכול להיות שהוא אומר, העיקר היא אומרת שהיא אוהבת אותי והיא לא מביאה לי כוס תלמיתה. אז היא לא אוהבת אותי. אוקיי, אז אני שמה לב, אם הוא בן אדם שירותי, סימן שזאת השפה, ולכן כדאי לי ללמוד את השפה שמתאימה לו. גם. אוקיי, אז דיברנו על שתיים. שפות הן בעיקרן קודים. זה קוד. כן. שפה היא קוד שבו שני אנשים יכולים לדבר על בסיס מכנה משותף כזה או אחר. וכך גם שפות האהבה. במידה ואנחנו מיידעים זה את זו, זו את זה, על הקודים שלנו, מסתבר. לצורך העניין, אפילו בקורסים שאנחנו מעבירים אותם או אצלנו בקליניקה, ישנו סיטואציה שבה לפתע אנשים שלומדים את חמשת השפות האלה אומרים, וואו, עכשיו אני יודע שישנם הרבה יותר אנשים שאוהבים אותי מכפי שחשבתי לפני שידעתי שישנם חמש שפות לאהבה. נכון, זה וואו. מכיוון שפתאום מסתבר שהשכן שמצד אחד כל הזמן דופק בדלת ואומר, בבקשה לא להניח את השקית זבל מחוץ לזה, אבל הוא דואג שבכל פעם שהוא פוגש אתכם, להגיד לכם איזה אנשים נחמדים אתם, והוא שמח שאתה השכן שלהם, שהם השכנים שלו וכו'. כך אנחנו למדים שיש אנשים שמעניקים לנו כל מיני ורסיות של אהבה. לזכור, אהבה היא שפה, שפה זה קוד. להפוך את הקודים האלה לקודים משותפים. יופי, הרבה חומר למחשבה. ממש. כן. אני כבר מדמיינת לי, כן, זהו. כן, להצליח, כן. כן. להקשיב ולראות את כל הסימנים האלה, ולנסות לשייך אותם לחמשת השפות, ואז אני יכולה להיות יותר מדויקת גם במה הוא צריך כדי לדעת שאני אוהבת אותו, ואני גם יכולה לתמלל את מה אני צריכה פשוט מולו באותה שיחה. בדרך כלל אנחנו חושבים שמה שאנחנו צריכים ומה שאנחנו רוצים ומה שאנחנו יודעים זה הכי טוב. נכון. יש עוד אחד שעומד מולנו שחושב בדיוק אותו דבר. קשה. אבל האמת היא שעשיתם את זה מאוד ברור, החמשת שפות האלה שמניתם. אוקיי. למען הדיוק עשה את זה ג'ף קמבל. כן. אנחנו אימצנו את זה והפכנו את זה למשהו מאוד מזוקק. הרי אחד הדברים שאנחנו זוכים להם ב-NLP ובכלל, זה שישנם הרבה מאוד אנשים שישבו וחקרו איזשהו נושא מסוים לעומק, ובסוף כל המחקר שלהם מתבטא באיזה משפט מסוים אחד שמסכם את הכל. והרבה מאוד פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו יודעים המון דברים, אבל אין לנו את המשפט המסכם. אז הנה לכם המשפט המסכם. חמש שפות לאהבה, מה הן השפות האלה, ואיך כל אחד ואחד מאיתנו יכול להביע את עצמו ביתר קלות בשפות שכרגע הוא איננו מדבר אותם, וכיצד אפשר לבדוק מול הרבה מאוד אנשים שנמצאים מסביבנו. עוד פעם, זה יפה וטוב לגבי זוגות. זה לא בהכרח
זה בהכרח גם כן יכול להיות טוב לגבי כל מערכות יחסים, כן. בין אחים, אחיות וכולי. אני רוצה גם לסכם באיזה משפט. בבקשה. כך משפט של ניטשה. כן. הוא אומר ככה, אם יש למה מספיק חזק, זה כן. לא משנה כמעט כל איך. וואו, אם יש למה מספיק חזק, זה לא משנה כמעט כל איך. תסבירי את זה לצופנו שאינם מכירים את ניטשה. אז אם יש משהו, אם יש לי למה מספיק חזק לאהוב אותך, זה לא משנה איך, אם זה במתנות, ואם זה במילים, ואם זה בשירותיות, ואם זה במגע. זה לא משנה איך, מספיק שהוא ידע שאני אוהבת אותו, ויש לי למה מספיק חזק איתו, כן. והוא ידע שיש חמש שפות לאהבה, הוא יבחר אחת מהן, ובטוח הוא ימצא. אם הוא לא מוצא, זה כבר בעיה אחרת, אבל... אופטימיות. מסתבר כן. שבנושא הזה אין אנשים שיש להם נכות באהבה. יש חוסר סינכרון, כן. בהבנה את הקודים, כן. אבל כולם יודעים לאהוב, כל אחד בשפתו הוא. אז אנחנו צריכים לקיים את השיחה שהצעת קודם, ואנחנו צריכים להיות רגישים, להתחיל לקרוא איך אנשים מראים לנו אהבה בצורות שונות. נכון. ואז להיות רגועים, רגועים שאוהבים אותנו. איך אמרת קודם? יותר אנשים ממה כן. שאנחנו אפילו כן. מודעים לזה. כן. יופי, אז יש לנו עכשיו עבודה לעשות בבית. תודה רבה לכם, שושי ומוטי חבר. תודה רבה לך. ותודה רבה לצופים. שהיו איתנו כאן, ואנחנו ניפגש בסשן הבא של זוגיות. נמשיך ונדבר זוגיות.